שלום, אני יונתן, אני בהכשרה שלי רופא, מהנדס ביו-רפואי, מהטכניון. אני פה להציע שיתוף פעולה מטעם שיבא וארק. אז שיבא, אני חושב שכולכם מכירים, בית חולים טופ-טן כבר שנה שנייה ברציפות בעולם. וארק זה הזרוע, מרכז חדשנות של שיבא, פרויקט שהחל לפני 5 שנים בערך, של פרופ' יעל זיכלמן. כבר לפני שנתיים הוא מחזיר את כל ההשקעות שלו, ועכשיו אנחנו מחפשים שיתוף פעולה בתחום הרובוטיקה. באמת שואלים למה אני פה, זה לא ממש הלסטק פה, אבל אנחנו כן מאמינים שיש בעיות ופתרונות שיכולים להגיע מתחומים שהם לגמרי שונים, והם יכולים להיות רלוונטיים לנו. אז אם אתם מכירים מישהו, אתם בעצמכם, יש לכם חברה בכל מיני גדלים ואופנים, מוזמנים לדבר איתנו, לדבר איתי באופן אישי. אני אהיה פה כמה דקות אחרי המיטאפ הנהדר הזה, שזה גם הזדמנות להודות.